דרך שלהם. אני אתן לכם שתי סיבות להקשיב לי ב-45 שניות שעוד נותרו לי. הראשונה, בישראל מוקמים כל שנה 50,000 חברות, מתוכם 70% נסגרים כבר בשנה הראשונה. בשביל זה הקמתי את TheChecklist.co.il. זה אתר שמרכז במקום אחד את כל מה שאתם צריכים לדעת על פתיחה וניהול נכון של עסק בארץ, כולל קישורים לרשם החברות, רשם השותפויות, כל גורמים ממשלתיים, מתי, כל הדברים שאתם רק צריכים לדעת. תיכנסו לאתר, תירשמו לרשימת תפוצה, הזריזים ביניכם שיצאו ושיהיו מעוניינים בזה גם יוכלו לקבל תעריף מיוחד שאני נותן בייעוץ משפטי ועסקי. זו הטבה ששווה לפחות 5,000 שקל. הסיבה השנייה זה למי שמלכם שכבר יש עסק והקים סטארט-אפ, אני מייסד בימים אלה את מה שנקרא בוסטר, שזו תוכנית בינלאומית ייחודית לחברות שגייסו כסף בשלב הסיד וצריכות תוך שנה עד שנתיים לגייס כסף נוסף, כסף משמעותי יותר מקרנות הון סיכון. אנחנו נותנים מקום פיזי לשבת בו ומנטורים מאנשים מובילים בתעשייה, כולל קרנות הון סיכון. אז מי שרוצה שיבוא, ישלח אליי מייל ויקבל פרטים נוספים על איך מרגישים מעמדות. לסיכום, מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס ל-TheChecklist.co.il, לרשם רשימת תפוצה, ושתם לוודא שיש לכם את המייל שלי בכיס שלכם. ערב טוב. שלום לכולם, אני מקס וזה אני השותף שלי פה, אנחנו 17, אני בטוח